זה כיף שאתה בגיל כל כך צעיר, מודע, זה תענוג, איזה תענוג. נכון, אסור לקחת את זה כמובן מאליו. אסור לי לקחת את זה כמובן מאליו. זה ממש מתנה, מה שאני מקבל פה מאמא, מהצורה שהיא גידלה אותי בבית, הכל. זה כאילו, זה משליך על הכל, כל דבר. כיף, ממש. לפעמים אני מרגישה שאני התבגרתי יחד עם הילדים שלי. במקום להיות אמא שלהם, הייתי אחות שלהם. אני מבקשת סליחה. זה כואב לי לפעמים שאני לא יכולתי להיות האמא שהם היו צריכים. כמו שאמא שלי לא יכלה להיות אמא שאני הייתי צריכה. אז בואו ניקח תרמיל, וכמובן נמלא אותו בכלים שנלמד בסדנה. כלים שיעזרו לנו ללמוד איך לחיות מחוברים לעצמנו, ובאמת לחיות חיים הרבה יותר שלווים ושלמים עם עצמנו. לא לעצור, כל הזמן לשאוף קדימה ולהמשיך להתפתח ולהמשיך להתקדם ולהגיע למקום הכי טוב שאני יכול להגיע עם עצמי. אני רוצה להגשים את עצמי כמה שאני יכול. אנחנו הולכים לדבר עכשיו, השיעור החמישי שלנו, אנחנו נדבר בעצם על הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, בדברים שקורים לנו בחיים. כי בעצם הדבר החשוב זה לא ממש מה שקורה, אלא מה אני מספרת לעצמי שקרה. ואתם מכירים את הסיטואציות האלה ששני אנשים בדיוק עברו את אותה אירוע, אתם תדברו עם אחד, הוא יספר לכם סיפור אחד, תדברו עם השני, תשמעו סיפור אחר לגמרי ולא תבינו איך בכלל זה מסתדר. אותו אירוע. מאוד חשוב להביא למודעות שלנו. מה הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו? כמובן שבמה הוא מושפע, דברים שכבר למדנו. אמונות שקופות, הפילטרים שלנו, כן? איך אני מסתכלת על הדבר, איך זה מגיע אליי, באיזה פילטרים או עיוותים אמרנו, באיזה משקפיים אני מסתכלת על זה. החינוך שלנו, שקיבלנו דרך ההורים שלנו, שהם קיבלו דרך ההורים שלהם. התרבות שלנו, האמונות שלנו, גם לא אמונות השקופות שלנו, אבל אפילו הדת שלנו, כל הדברים האלה מאוד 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 משפיעים על מה אנחנו מספרים לעצמנו, אוקיי? אז אנחנו בעצם נצטרך לבדוק בתוכנו מה הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו. רק תדעו שזה בא באמת מהאוטומטים שלנו. בואו נגיד ככה, קורה לכם אירוע, בדרך כלל אירוע טוב, אז הסיפור הוא בדרך כלל הוא טוב, למרות שלפעמים קורה אירוע טוב ואני מקלקלת אותו שוב כי לא מגיע לי, כי אני לא ראויה, כי כסף זה גורם לדברים לא טובים, כאילו כל הדברים שאנחנו ראינו. גם דברים טובים לפעמים אנחנו מסוגלים לקלקל בגלל הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. אם אכן זה כך, מה מונע מאיתנו, אם אנחנו מודעים לזה, מה מונע מאיתנו לשנות את התסריט, כדי למנוע מאיתנו הרבה כאב, או פחד, או כעס, או פגיעה, כן? כי האמת זה משהו כל כך נזיל בעצם. ואני רוצה לדבר איתכם על איך אנחנו יכולים בעצם לזהות מה באמת היה שם. פעם אחד המורים שלי, לפני המון שנים, עשה איתנו תרגיל מאוד יפה. הוא בא ואומר, אוקיי, תדמיינו שמגיע לכאן חייזר לכדור הארץ, שלא מכיר מה זה אנושות, ולא יודע בדיוק איך מתנהגים, מה החוקים החברתיים, לא יודע כלום. והוא כמו עיתונאי של הכדור או של הפלנטה האחרת, והוא צריך בעצם רק לכתוב בדיוק מה היה שם. כמו שאומרים, בדיוק כמו שזה קרה. בלי שום רגש, בלי שום הסברים, בלי שום סיפורים.
אוקיי? והוא נתן לנו תרגיל להתחיל להתבונן פנימה ולראות באמת, כשאנחנו מול דבר, מה באמת קורה שם? לזהות, לשים את עצמנו במקום החייזר הזה, מה אנחנו היינו כותבים, כן? שקרה באמת כאן. וכשאני התחלתי לעשות את זה, פתאום הבנתי שבין הדבר שבאמת קורה, לבין מה שאני חובה, זה שני דברים שונים לחלוטין. אתם מבינים אותי? למה אני מתכוונת? אוקיי. אז זה נקודה ככה להתבוננות פנימה. נקודה חשובה מאוד. אני רוצה גם להביא עוד דבר. הסיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו הם גם מאוד מושפעים באיך אנחנו מרגישים מסביב לאנשים שמעורבים בסיפור שלנו. אנחנו בעצם מדברים כאן על נושא של תדרים, אוקיי? הרי אנחנו, כולנו, אנרגיה, גוף של אנרגיה, חלקיקים בתנועה, כן, אנחנו אטומים, זה אנרגיה. עכשיו, אם אנחנו אנרגיה, אנחנו רוטטים בתדרים שונים קצת. יש שוני בין אחד לשני. ככל שאנחנו מתפתחים יותר, ככל שאנחנו יותר מודעים, יותר מחוברים לאמת שלנו, אומרים שבעצם התדר עולה. כשתדר עולה, כשתדר יותר גבוה, הרטט הוא יותר עדין, מאשר שהרטט יותר נמוך. בן אדם שיש לו רטט נמוך, או תדר נמוך, הוא בן אדם בדרך כלל שלא קולט את הדברים כמו שצריך, שמאוד מחובר לאינסטינקטים החייתיים שלו, ושיכול להגיב באמת כמו חיה. שלא שולט על הדברים, שלא מבין מעבר למשהו. אנשים שעם תדר הרבה יותר גבוה, זה אנשים שמסוגלים להסתכל כמו ממבט של ציפור, כן? מלמעלה קצת, בלהבין מה מתרחש באמת שם, ואז לבחור מבחירה חופשית, להגיב. לקחת את זה, לא לקחת, כן להיפגע, לא להיפגע, לכעוס, לא לכעוס, וכו'. אני רוצה פשוט להראות לכם איך זה משפיע עלינו בסיטואציות, איך זה משפיע עלינו במקומות שאנחנו נכנסים. אוקיי? אז תדמיינו, אני שמה פשוט איזושהי גרפיקה כאן, וזה כאן התדרים, ואנחנו כאן האנשים. עכשיו, נניח, ניקח אחד מכם, הוא בעצם נמצא בתדר הזה. אוקיי? עכשיו, יש את העיקרון שאנחנו מתחברים יותר במוזיקה, מה שנקרא עיקרון הקולן. דומה, מושך, דומה. אוקיי? שבן אדם שנמצא בתדר מסוים, הוא בעצם ימשוך אליו וימשך לאותו תדר. כי שם הוא ירגיש מאוד בנוח. אוקיי? ובדרך כלל, אז אנשים שפחות או יותר קרובים לתדר הזה, זה יהיה אנשים שאנחנו נשמע את עצמנו אומרים, וואלה, אנחנו על אותו תדר, או אנחנו על אותו גל, או איזה כיף להיות ביחד, או מין סוג של דברים שאנחנו, זה טוב לנו שם. אנחנו רוטטים ביחד, כן? ומרטיטים אחד את השני בעצם. עכשיו, אנשים שאנחנו נכיר שהם נמצאים בגלל ההתפתחות שלהם, לא שרע להם או שהם רעים או משהו כזה אפילו, אבל הם בתדר טיפה יותר נמוך משלנו. כשאנחנו נהיה איתם, משהו בנו יצטרך לרדת כדי לפגוש את התדר שלנו. ומשהו באותו בן אדם עולה כדי לפגוש אותי. זאת אומרת, מה שקורה כאן זה משהו מאוד מאוד מעניין. הבן אדם הזה ירגיש מצוין על יד הבן אדם הזה. כי הוא עולה. הוא ירגיש ככה מלא אנרגיה ונמשך לתדר היותר גבוה. אבל הבן אדם הזה ירגיש קצת יותר כבד, קשה,
לוקח לו אנרגיות ככה, זה מושך אותו קצת למטה. זה לא נעים לו, זה באמת לא נעים. עכשיו, אם אני אשאל אותו, מה אני אשמע לגבי הבן אדם הזה? הוא יגיד, וואלה, הוא בן אדם שלילי. יש לו אנרגיות שליליות, שוב. כי אנשים לא מבינים שאין פה שלילי. זה פשוט עניין של תדר נמוך. אז אם אנחנו נגיד את זה נכון, אז הבן אדם הזה יגיד, אוקיי, זה בן אדם עם תדר קצת יותר נמוך משלי. זה כבר נשמע אחרת מאשר להגיד, הוא שלילי. נכון? אוקיי, והבן אדם הזה, מה הוא יגיד? וואו, איזה בן אדם, טוב לי על ידו. כן? כי באמת זה מלא אותו. אז זה משהו שמאוד משתנה, כי אם ניקח את אותו בן אדם הזה, ונעמיד אותו על יד עוד מישהו שהוא בתדר הרבה יותר גבוה, זה יקרה לו בדיוק אותו דבר, כן? הפעם הוא יגיד, וואו, זה בן אדם מדהים, איזה אנרגיות יש לו. ומה הוא יגיד? בן אדם עם תדר יותר נמוך. עכשיו, אם אנחנו מבינים את זה בעצם, מבינים את המצב הזה שפעם אני נותנת, פעם אני לוקחת, כן? אז אנחנו גם נבין שזה לא שלילי, אלא יהיה לנו הרבה יותר קל להיות על יד הבן אדם עם תדר יותר נמוך ולעזור לו, ולא נרצה להדוף אותו. נכון שקצת יותר קשה לי, אבל מישהו אחר כבר יעזור לי גם לעלות. היחסים הם, ברגע שאנחנו מודעים לזה ומבינים את זה, אז היחסים הם הרבה יותר זורמים, והרבה יותר כיפים, ואנחנו מפסיקים להגיד שלילי, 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 שזה באמת מוריד את התדר. רק המילה הזו מורידה את התדר, אוקיי? אז אם אנחנו לוקחים את כל זה בחשבון, אנחנו נוכל לבוא ממקום של אהבה יותר, של קבלה יותר, של הבנה יותר עמוקה של הנשמות שאיתנו, שהן לא פחות או לא יותר מאיתנו, הן פשוט בהתפתחות, במקום התפתחותי אחר. וזה הכל. וגם אנחנו על הדרך, גם הם על הדרך. וגם הם על הדרך. וזה חשוב להבין את העניין הזה. אחד הכלים שאני כאן רוצה להקנות לכם, זה הכלי שנקרא דמיון מודרך. שהוא יעזור לנו בעצם להתמודד עם הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו, ולשנות את התסריט. עכשיו, איך בכלל דמיון מודרך עובד? אני אמחיש לכם את זה. אז ככה, בואו תעצמו לרגע עיניים. קחו נשימה עמוקה. ואני אבקש מכם לדמיין שאני נכנסת לחדר שלנו עם סלסלה של לימונים עסיסיים, בשלים, ואני חותכת כל לימון לחצי ומחלקת לכם. לכל אחד מכם יש עכשיו, דמיינו, יש לכם ביד חצי לימון. דמיינו איך אתם מעריכים אותו ותטפטפו טיפה של הלימון בפה ותרגישו את החמיצות של הלימון. תחוו את זה. אוקיי, עכשיו לאט לאט תפתחו עיניים. אני רוצה לשאול אתכם אם יש מישהי כאן או מישהו שהרגיש שפתאום יש לו יותר רוק? לי. גם לך? כן. גם לכם? אוקיי. למה? כאילו, מה קרה כאן? היה פה לימון? באמת שמתם טיפה של לימון בפה? מה שקורה בעצם זה שהרפלקסים הלא רצוניים שלנו מופעלים על ידי הדמיון, אוקיי? ואנחנו מדברים כאן על המערכת העצבים האוטונומית, שאלה הדברים שאין לנו שום שליטה עליהם. למשל רוק, למשל דופק לב, למשל חומציות בקיבה,
תנועה פריסטלטית במעי והצטמבררות. לזה אנחנו קוראים הרפלקסים הלא רצוניים. אז דרך הדמיון המודרך, אנחנו יכולים להפעיל אותם. בוא נגיד ככה, המוח שלנו, המיינד שלנו, לא יודע אם זה באמת מציאות אמיתית, או מה שאנחנו נקרא מציאות וירטואלית. זאת אומרת, אדם שכל הזמן חושב, וואי, אין לי כסף, אין לי זה, הוא בעצם חווה נכון. שאין לו. בדיוק. כל הגוף בתוך הסטרס הזה. בדיוק, זה מה שקורה בדיוק. שאנחנו, פשוט הגוף לא מבין אם זה נכון או לא נכון, אז הוא מגיב כאילו שאין. או כאילו שהיה פה לימון. נכנס לחרדות, נכנס לסטרס, נכנס לפחד, למתח, לכל מיני סיטואציות. ועשו מחקרים על זה, ש80% מהמחשבות שלנו הן שליליות, והן חוזרות על עצמם שוב ושוב ושוב. תדמיינו איזה נזק אנחנו עושים לגוף שלנו. עכשיו, אם אני לוקחת את העיקרון הזה, ואני אומרת, רגע, אם הוא כך פועל לי בצורה טבעית, נקרא לזה ככה, האם אני יכולה להשתמש באותו עיקרון ולהפוך אותו? ולבוא ולהגיד, רגע אחד, למה שאני לא אדמיין לי דברים כיפים ודברים טובים ומשהו שירגיע את הגוף שלי, שלפחות ינטרל את כל הנזק שקורה לגוף שלי על זה שאני חושבת על דברים קשים. למה לא בעצם? זה לא סתם פנטזיה, זה בדיוק אותה פנטזיה כמו על הצד השלילי. גם זה לא נכון, ואולי גם זה לא נכון. אבל בואו נהיה חכמים, בואו נהיה מודעים שכך הגוף פועל, ובואו נשתמש בזה לטובתנו. בואו נשתמש בזה שנוכל בעצם לנטרל את הנזק בגוף, ולא רק לנטרל אותו, להביא אותו לבריאות. ממש כך. למה לא? אני מאוד רוצה שניכנס לתרגיל של דמיון מודרך, ואנחנו נעשה שני חלקים. החלק הראשון הוא יהיה קצת ניקוי של הגוף, והחלק השני אתם כבר תראו. אוקיי? אז ככה תשבו בנוח וכיף. אפשר להתרווח טיפה, ממש יהיה לכם נוח. התחילו לנשום עמוק, ועם הנשימה הבאה, דמיינו לכם איזשהו מקור של אור, בכל צבע שתרצו, שמתקרב אליכם בעדינות וברכות. ודמיינו איך שאתם עטופים באור הזה, ובמרחב הזה אתם מרגישים מאוד נינוחים, בחופש מוחלט, אתם ועצמכם. הרגישו את החופש הזה להיות רק עם עצמכם, איפה שבאמת אין שיפוט ואין ביקורת. ודמיינו איך אתם מתחילים לנשום את האור פנימה אל תוך הגוף. כדי לאפשר לאור לנקות לכם את הגוף ולאזן אתכם. אז קודם כל תכניסו את האור לאזור של כפות הרגליים, קרסוליים ושוקיים. והאור כבר יעשה את העבודה. אתם תיתנו אישור לשחרר מה שלא צריך להיות כבר בתוך הגוף. מה שמכביד עליכם, שיכול להיות גם קטע מאוד פיזי, או רגשי, או מנטלי.
עם הנשימה הבאה, הכניסו את האור לאזור של הברכיים, שוקיים, יריחיים, והאזור של האגן, בטן תחתונה, ישבן, ודמיינו איך כל האזור הזה מהבטן התחתונה ומטה מלא באור ונקי. ועם הנשימה הבאה, האור נכנס לאזור של הקיבה וכל האיברים הפנימיים, והכליות, והגב, ואזור של בית החזה, והאזור של הכתפיים, וזרועות, עד קצות אצבעות של הידיים. ואל תפריעו לאור לעשות את העבודה שלו, שהוא לנקות, לטהר ולשחרר את כל הדברים שאנחנו לא צריכים יותר. ומהמקום הזה אני אבקש מכם להיזכר באיזשהו אירוע שקרה לכם, שהיה לכם קשה, כי אתם סיפרתם לעצמכם סיפור קשה, סיפור קשה מאוד אפילו. הייתי רוצה שתחזרו לרגע למקום הזה, אתם עם עצמכם, אתם שם לא לבד. תזכרו, אתם חווים את האירוע ועצמכם על ידכם. והחלק הזה מכם יכול להסתכל על האירוע כמו החייזר שלנו, שבלי רגש מסתכל ומתבונן באמת באמת מה קרה שם. והוא יכול לעזור לכם לשנות את התסריט. אז ברגע שאתם מבינים בעזרת עצמכם מה באמת היה שם, תשנו את התסריט למשהו שהרבה יותר מתאים לכם, למודעות שלכם היום. וברגע שתסיימו לשנות את התסריט, קחו לכם נשימה עמוקה, ושתרגישו שזה נכון לכם. אתם בצורה מאוד איטית, מאוד איטית. התחילו להרגיש את קצות אצבעות של ידיים ורגליים. מעט להניע אותם. ורק אז שאתם מרגישים שחזרתם לכאן ועכשיו בצורה עדינה ורכה, תוכלו לקחת את הידיים שלכם אל העיניים לרגע, לפני שאתם פותחים את העיניים, ולהניח את כפות הידיים על העיניים. ורק כשירגיש לכם נוח, אתם תפתחו את העיניים אל תוך הידיים, בעדינות וברכות. ואז אפשר יהיה להוריד את הידיים. וחשוב לי שתישארו עם האנרגיה הזו, כאשר אתם משתפים אותנו, שתהיו מוכנים, על מה היה בעצם השינוי בתסריט, מה היה סיפור שסיפרתם לפני התרגיל לעצמכם, שהכניס אתכם, שהביא אתכם למקום קשה,
ואיך עשיתם את השינוי? מה התסריט החדש? בזמן שלכם, שתחזרו לכאן לגמרי. אוקיי. ענבר. התסריט זאת אומרת, הסיפור שמיד עלה לי לראש כשעשינו את התרגיל הזה, ממש טרי. רבתי עם חברה אחת מהטובות שלי, ומאוד מאוד כעסתי עליה ברמה שלא הצלחתי להסביר לעצמי בכלל. זאת אומרת, וואי, קשה לי קצת. כמה שניות. והסיפור שבעצם כתבתי לעצמי בראש, אני צריכה כמה שניות. זה בסדר. לא, זה בסדר. פשוט ציירתי לעצמי תסריט הרבה יותר רע ממה שהוא. ובעצם בתוך התסריט הזה האשמתי אותה מאוד, והפכתי אותה למשהו הרבה יותר גרוע ממה שהיא. כשסיימנו את הפרויקט הרגשתי שאני פשוט באיזושהי צורה ממש כועסת עליה. ולא הייתי מסוגלת כאילו להירגע מזה. וכעסתי עליה בצורה כזאת שהשחררתי לגמרי את הסיטואציה ואת הסיפור. ועד כדי כך התנהגתי כמו שאני בדרך כלל לא מתנהגת, כמו שאני לא מכירה את עצמי. ענבר, זה בסדר, תנשמי חמודה, הכל טוב. כי את זוכרת שאת עשית שינוי תסריט? כן. את רוצה לספר לנו על השינוי? על השינוי אולי? כן, פתאום זאת אומרת, זה לא בעקבות התרגיל, אבל גם קצת לפני, התחלתי בעצם לנסות להסתכל על הדברים באובייקטיביות, לא הייתי מסוגלת לעשות את זה לפני כן. וגיליתי שהרבה מאוד מתוך הכעס הזה הוא כעס בעצם על עצמי. ועל כל הדברים הקטנים שבתוכי, שבעצם זרקתי אותם עליה. וזהו. למרות שזה אובייקטיבי, אני לא יודעת למה אני בוכה, אבל בסדר. זהו, זה הסיפור שלי. אוקיי. אז התסריט החדש, מה אומר בעצם? התסריט החדש אומר שיש הרבה מאוד עבודה. שכל הדברים שהשלחתי עליה וכל הכעסים שזרקתי עליה הם בעצם באיזושהי צורה, כמו שאמרתי, עליי. וזה אומר שצריך לקום ולשנות ולעשות בעצמי לגמרי. בעצם ענבר, אם את מרגישה שאחרי שאת מבינה את זה אחרת, אם את יכולה לעשות תיקון איתה, זאת אומרת, עם היחסים שהתקלקלו, אם משהו יכול להשתנות שם, ואתם תוכלו לחזור להיות ממש חברות טובות? אני מאמינה שכן. כמובן שזה תלוי גם בה, אבל מבחינתי כן.
את רק יכולה להיות אחראית על הצד שלך. את יודעת, גם לה יש את הבחירה החופשית שלה. אבל פה זה את. ואת פה בשביל ללמוד. מצוין, מצוין. זה הגדולה בעצם, להבין בדיוק את הנקודה הזו, שאנחנו רק לוקחים אחריות על עצמנו, בלבד. יופי. ממש תודה. תודה לך. סיפור מרגש מאוד. אוקיי, יש עוד מישהו שמוכן לספר? לא, האמת שלא היה לי אירוע אחד, היה לי כמה אירועים שקפצו לי לראש. ואת התרגיל הזה, האמת, אני מכיר עוד לפני בזכותך. וזה מצחיק, כי לפעמים אני גם מצליח לעשות את זה באותו רגע. עלו לי אירועים של מריבות או כל מיני כאלו ויכוחים עם משפחה או חברים או חברה, ואני מוצא את עצמי הרבה פעמים ככה מדמיין שבמהלך הוויכוח, במהלך השיחה, מדמיין את עצמי קם, ככה, ועושה סיבוב לצד השני של השולחן, ומתיישב ליד אותו בן אדם, חברה, משפחה, מי שזה לא יהיה, ופשוט מסתכל מהצד שלו מה הוא רואה, איך הוא רואה אותי, מה הוא חושב באותו רגע, וזה פתאום גורם לי להבין אוקיי, יכול להיות שאני לא תמיד צודק, ויכול להיות שיש משהו מעבר שאני לא רואה אצל אותו אדם, ואם זה לא קורה לי באותו רגע, אז אני משתדל שאחרי הלהט ואחרי כל הבלגן של אותו ויכוח, אז לשבת קצת לבד כמה דקות, ובאמת לשבת עם עצמי ולנסות לפתור את זה. וכן, לעשות את הסיבוב הזה ולשבת בצד שלו, בצד שלה, ולראות איך בעצם אני יכול לתקן את זה, איך אני יכול לשפר ולראות את הצד האובייקטיבי של הסיפור הזה, של אותו אירוע. וואו, מדהים. אתה בעצם ממש בנוכחות, אתה עם עצמך כל הזמן. משתדל. אותי זה נורא מרגש בתור אמא שלך, כי זה פשוט מקסים בגיל שלך לדבר ככה, אז זה וואו, כאילו, מרגש אותי מאוד. ככה זה לגדול איתך. תודה. יש לך יתרון. מדהים, תודה. מה שעלה לי, התמונה שעלתה לי, מה ששיתפתי בפרק הקודם, אחד הפעמים שכמעט חיסלתי את האקס שלי. זה קרה שהוא בא לצלם את הבית כדי למכור אותו. וזה מיד חזר לי התמונה הזאת, שהוא בא לצלם את הבית. וגיליתי שהשקר שלי, האמת היא שגיליתי את זה כבר קודם, אבל זה היה מאוד חזק עכשיו בעצם, ששיקרתי לעצמי שבעצם הוא בגד בי גם כלכלית. ושמתי לב שאפשרתי לאנשים להשפיע עליי, לפמפם לי את המוח, שהוא עושה ככה והוא עשה בטח ככה וזה וכל מיני דברים. והיה איזה קטע שהבנתי, לא כרגע, לפני כמה חודשים, שבעצם גם אבא שלי איבד את כל הכסף. גם הוא איבד את כל הכסף. זה לא שהוא גנב את הכסף, שם את זה בצד. כאילו הבנתי שאני משקרת לעצמי. גם ביקשתי סליחה על כך. אבל פה השינוי תסריט היה מקסים שראיתי אותו מגיע עם המצלמה, והוא בא ומראה לי תמונות של הבית החדש. הוא אומר, בוא, אני רוצה להראות לך איזה מתנה יהיה לך שאנחנו בפרידה שלנו. תראי איזה בית מקסים, תראי את הנוף היפה שאת נותנת לעצמך בפרידה שלנו. וראיתי שהוא בא ואומר לי, הנה החוזה שלנו הסתיים, אנחנו נפרדים בכיף. תלכי לדרכך, אני הולך לדרכי. וממש נפרדנו בחיבוק ובאהבה.
וזה כל כך ברור. שכל הסרט באמת ישב על הפחד. איך אני אסתדר? בלי שמישהו יקלקל אותי, כי אמא שלי, שרציתי להתחתן עם האדם הראשון שבאמת רציתי להתחתן איתו, אמא שלי אמרה לי, You can't marry him, he's a קיבוצניק, he'll never be able to support you. אמונה שקופה, I need a man to support me, אני חייבת אדם, גבר, that will support me. שיתמוך בך, כן. שיתמוך בי. והנה, I'm supporting myself. ויש לי בית. הוא בגדול. זה כיף כזה, ממש, אמא, את רואה? מקסים. ואם יבוא עוד גבר לחיים שלי, הוא יהיה לידי, הוא לא יהיה שם בשביל להציל אותי. בדיוק. אז ממש, אני ממש מודה לאמא שלי ולאבא שלי ולאקס שלי על הצמיחה הנפלאה שאפשרו לי. נכון. כן, כיף לי להיות פה על ההר עם הכנרת מול הפנים. מקסים. תודה, ענאל. תודה. יש משהו שאתה רוצה לספר? האמת היא שעלה לי משהו. זה קטע קצת מוזר, הקטע הזה, זה נושא שאני יכול כאילו לדבר עליו, כאילו זה שום דבר, אבל זה לא שום דבר, כאילו... הבעיה היא שאני לא מתחבר לרגש של זה, אף פעם. כנראה זה משהו שאני לא רוצה להתחבר אליו רגשית, כי הוא קשה. הוא צריך להיות קשה, רק אני לא מרגיש אותו קשה, כאילו. זה משהו שהייתי מאוד קטן, כאילו, אולי בן 3-4. הייתה לנו, לאמא שלי הייתה עוזרת, כי היא נכה, הייתה לנו עוזרת. ואני זוכר פעם אחת שהיא הכניסה אותי לחדר בבית, הפשיטה אותי, השכיבה אותי על הרצפה, והתעסקה איתי. אני לא זוכר בדיוק, כאילו... אבל אני לא זוכר מה הרגשתי באותו רגע. אבל אין לי ספק שיש איזושהי השפעה, כי יש דברים, כשאני עושה או מדיטציה או טיפול, הרבה פעמים עולה לי רגש שאני לא מצליח לייחס לו במקרה, לאן, רגש של כאב או של פחד או של משהו כזה, או של עצב. ולא יודע משום, ככה נראה לי עכשיו שאולי זה שייך למקום הזה, כי זה, בכל זאת, זה משהו לא... כאילו, בטח עשיתי לזה פירושים שהשפיעו עליי אחר כך. תראה, אני מניחה, יגאל, שילד בן 3 או 4, שעוד הוא לא מבין בעצם, לא מבין מה קורה. אין לך אז את הכלים להבין בעצם מה זה ההתעסקות, שזה אסור, שזה דבר נורא וכולי. שבאותו רגע לא יכולת לפרש את זה. אולי הרגשת פחד או כאב או משהו, אבל לא יכולת לתת לזה באמת שם, כי לא היה לך את הכלים האלו. אין סיכוי שיכולת אז לספר לעצמך סיפור, בלהבין אותו באמת, מה באמת כאן קורה. אני מניחה שאם אתה מספר לעצמך סיפור, זה כבן אדם בוגר, שזוכר שקרה את זה, ולכן גם הרגש הוא לא מחובר שם, כי אז לא ידעת שזה לא בסדר, בעצם. לא היה לך כלים להבין שזה לא בסדר. אז החיבור אתה עושה אותו כבוגר, כן, על מה שהיה. אבל באותו רגע לא יכולת. לא יכולת. כי היית ילד קטן ולא הבנת את זה. אבל עכשיו הרגשתי שאני כועס, כאילו, כועס על אוקיי. האישה הזאת, כאילו. זה מצוין, כי אתה מתחיל להתחבר, אתה מרשה לעצמך להתחבר לשם. יכול להיות. כי הייתי צוחק על זה כל הזמן, הייתי כאילו, אפילו, כשהיינו מדברים, כאילו גברים וזה, על יחסי מין וכאלה עם נשים וזה, עוד כשהייתי צעיר, כאילו הייתי כאילו מתגאה, כאילו אני כבר קיימתי יחסי מין בגיל 3-4. כאילו, הייתי עושה מזה בדיחה. כן.
אוקיי. לא יודע, משום מה זה עלה לי, כאילו, זה היה... אבל ניסיתי ככה, בכל זאת, לעשות את הסרט, כאילו, שונה קצת, כאילו, לעשות איזשהו תסריט, לא יודע, אפשר להגיד טוב, כאילו, אפשר לעשות איזה סרט טוב, כי אני בעצם... אבל ניסיתי כאילו להגיד, כאילו לסלוח, כאילו להבין שהיא בעצם היה לה איזה משהו מעוות אצלה, שיש לה בעיה משלה. ושהכי חשוב שאני לא אשם בעצם. זה הכי חשוב. אמרת כל כך נכון, יגאל? זה מה שאמרתי לעצמי. בדיוק. אתה באמת לא אשם. טוב. ורק תיקחו לחיים שלכם את היכולת שלכם לשנות תסריט. לספר לכם סיפור אחר. סיפור טוב יותר. סיפור שימנע מכם את הכאב, שימנע מכם את הכעס, את הפגיעה, כן? ויהיה לנו חיים קצת יותר בריאים גם, ויותר זורמים, יותר באור, בכיף, בשמחה, בצחוק, באהבה. אז תודה רבה לכם. תודה רבה.